הרב משה גפני, יושב ראש דגל התורה ויושב ראש ועדת הכספים, אבי אלקבץ, ראש עיריית עפולה, ועופר בן אליעזר, ראש מועצת רמת ישי. שלום לכם, חברים. הרב משה גפני, חבר הכנסת, יושב ראש דגל התורה, יושב ראש ועדת הכספים, אבי אלקבץ, ראש עיריית עפולה, ועופר בן אליעזר, ראש מועצת רמת ישי. שלום לשלושתכם. הרב גפני, אתה פה, אז אני אנצל את ההזדמנות לכמה שאלות אקטואליות. זה בסדר, אתה לא כועס, נכון? בשביל זה באתי. אוקיי, מצוין. תגיד, מתי תקימו ממשלה? זה לא היה אמור להיות פשוט יותר? אמרתם תוך שבוע, לפני השבעת הכנסת, הכל הסתבך שם באמצע. מה קרה? אני לא יודע מה היה בוועידה שלכם עד היום, אבל אני רוצה להזכיר לכם שאני לא המועמד לראשות הממשלה. אני לא יודע מה דיברתם פה. אם אני הייתי מועמד לראשות ממשלה, אני בשבוע, ודיברתי עם נתניהו על זה, היה צריך לחלק את הגוש לפי מספר המנדטים שלו, להגיד זאת הממשלה, אלה התפקידים, ואת זה צריך לחלק באופן שווה, לא לתת עדיפות למישהו אחד על פני השני ולהפך, והיה צריך לגמור את זה בתוך שבוע, ואני מסכים עם השאלה, זה מה שהיה צריך להיות, אבל אני לא מפלגת השלטון, אני עוזר למפלגת השלטון, אני תמיד נמצא איתם, ואני תמיד, איך נגיד, בהומור, אני תמיד סובל, הכל בסדר. אז זהו, אפרופו סובל, היה דיווח לדעתי בכאן 11, שהייתה שיחת צעקות בינך לבין ראש הממשלה המיועד, לא, שהוא לא. אמר לך, לא, בגללך לא. לא תקום ממשלה. לא, לא, לא הייתה שיחת צעקות, אני גם ראיתי את הדיווח. אז מה, צרחות? לא צעקות? לא היה צעקות. אנחנו מכירים הרבה שנים, אנחנו הולכים יחד, אני אמרתי את מה שאני חושב שצריך להגיד, ושאמרתי את זה מההתחלה. מה אמרת? אמרתי שלא נעשה הסכם על תפקידים. עם כל הכבוד, יש לנו שורה של דברים עקרוניים, שאנחנו דיברנו על זה בשנה וחצי האחרונים, כשהייתה הממשלה הרעה הקודמת, אמרנו שלא ניכנס לקואליציה, אם לא נתקן את הדברים הללו, ואנחנו לא עושים הסכם על הנושא של התפקידים, בשעה שהנושאים העקרוניים לא מסודרים. Okay. ולכן היה דיון על זה, היה ויכוח. בסוף התקבלה הצעה שלי. שאומרת מה? שאומרת שאנחנו ניתן מכתב לראש הממשלה, הוא רצה אורכה מהנשיא, וגם אני רציתי שהאורכה הזאת תהיה, כדי שנוכל להמשיך ולדבר על הנושאים העקרוניים ולסיים אותם. ואז אנחנו נתנו מכתב שאני חתום עליו, והרב גולדקנופ חתום עליו, שאלה התפקידים שסיכמנו, שיהיו ליהדות התורה, ואנחנו ממשיכים לדבר על הנושאים העקרוניים. בכפוף לסיכום של הסוגיות. לא כפוף, זה לא קשור להסכם. ההסכם יהיה רק כאשר כל הדברים יהיו יחד. תראה, אתה ער יותר טוב ממני למהומה שפורצת בכל פעם שעולות שתי המילים חוק הגיוס. ועכשיו אתם בעצם מבקשים מה? חוק גיוס בלי יעדים, בלי סנקציות, או מה, סוג של חוק טל, זה מה שאתם רוצים? אני רק רוצה לתקן אותך בעניין הזה, אתה תשמע את מה שאני רוצה לתקן, אתה תסכים איתי כנראה, בגלל שאתה ער לעובדות של מה שקורה. לא עלה חוק הגיוס עם שערה, כשביקשו ממני בממשלת יאיר לפיד להצטרף לקואליציה. לא הייתה שערה. התכוונו לתת לנו את חוק הגיוס כמו שאנחנו רוצים, בלי שום בעיה, ולא רק שרצו לתת לנו את זה, גם התקשורת הייתה מסבירה למה צריך להעביר את חוק הגיוס הזה. בגלל שאם היינו הולכים עם יאיר לפיד... באמת, יאיר לפיד שהתחיל את הקדנציה הראשונה שלו עם הסיסמה שוויון בנטל, כן, כל היה מוכן לתת לך הכל? כל מה שרצית? מה זה? אתה יודע מה? אתה מכיר את המערכת הפוליטית במדינת ישראל? אני שואל אותך כדי להבין, רוצה לשמוע בקולך. אז אני הייתי אמור לקבל הכל אם אני הייתי מסכים לעזוב את הימין ולא לתמוך בנתניהו וללכת עם השמאל ולתמוך ביאיר לפיד. היו נותנים לי הכל, והיה שקט. לא רק שהיה שקט, למה אנחנו צריכים ללכת רחוק? מתי התחילה ההסתה נגד הציבור החרדי? מאותו רגע שאנחנו אמרנו שאנחנו הולכים עם נתניהו. רגע, אבל ברחת לי, אני שאלתי עכשיו. כל השנה... מה אתם רוצים עכשיו בסוגיה של הגיוס? כל השנה וחצי... כן. כל השנה וחצי לא הייתה הסתה נגד הציבור החרדי. אני הייתי חביב השמאל. בגלל שכל... באו ליום הולדת שלך גם. באו ליום הולדת, הכל בסדר. באו ליום הולדת בגלל שבאים אליי, לא משנה. אבל אני הייתי בסדר גמור, בגלל שהייתה תקווה
אם אתה זוכר, זה לא היה לפני שנות דור, זה היה לפני כמה חודשים, שאמרו עליי שאני שמאלן, ואני הולך עם בני גנץ, ואני הולך עם יאיר לפיד, ואנחנו מדברים, ואנחנו... לא דיברת איתם? הייתי בוועידה. רגע, לא דיברת איתם? בטח שדיברתי, מה אני מדבר? נו. יש רק 3-4 אנשים בכנסת שאני לא מדבר איתם. אני מדבר עם כולם, אני כזה. אני לא מחרים אנשים, ואני... לא, כי הטענה כלפיך הייתה, עזוב, לא נפתח את העבר. הייתי בוועידת התעשיינים. נו. בני גנץ דיבר לפניי. הוא ירד. אני עליתי ולחצנו יד. אז אמרו עליי שאני יריבים מבית. אמרו עליי שאני שמאלן. הנה, אני לחצתי את היד לבני גנץ. מזל שאני לא לוחץ יד לנשים. בגלל שכשירדתי, אחרי שדיברתי, פגשתי את זהבה גלאון ודיברתי איתה בחביבות. תאר לעצמך, הייתי לוחץ לה את היד. בכלל הייתי אולטרה שמאלני. בוא נמקד רגע את הדיון, בסדר? מה אתם מבקשים בסוגיה של הגיוס? חוק בלי יעדים, בלי סנקציות? סטטוס קוו. אבל בג"ץ יפסול את זה. סטטוס קוו, רגע. סטטוס קוו, את שאלת מה אנחנו רוצים, לא מה בג"ץ רוצה. לא, אז רגע, לא. אתם דורשים גם את זה וגם פסקת התגברות ביחד? אנחנו אומרים ככה, אנחנו אומרים שבמדינה יהודית לא יכול להיות שלא יהיה חיל של לומדי תורה. אין מציאות כזאת. אנחנו עברנו, הייתה מלכות בית דוד, שהיה שם מלחמות עקובות מדם. הנביא בא לדוד המלך ואמר לו שהוא היה הרמטכ"ל. הוא אמר לו, חצי מהעם לומד תורה וחצי מהעם משרת בצבא ומתחלפים, אני מציע את זה גם היום. חצי מהעם שילמד תורה, חצי מהעם ישרת בצבא והתחלפו, ואני אומר שתלמידי ישיבת פוניביש ילכו לצבא, לקרבי. אבל תביאו את ילדי התיכוניים שבאותו זמן ילמדו תורה. בסדר? סיכמנו. בוא, לא אותו דבר, כן? השוואה קצת מופרכת. בוא. למה? למה? כי אתה ואני נמצאים באותה מדינה, כן. ואם אתה יכול גם ללמוד תורה וגם ללכת בוא, לצבא, זה נהדר. עם כל הכבוד, בן אדם לא יכול... למה צריך פטור גורף? בגלל שבן אדם לא יכול לשרת גם בחיל האוויר וגם בחיל הים באותו זמן. יש דברים שהוא צריך לעשות. עכשיו, יש חלק גדול... אבל הוא יכול לשרת בחיל הים וללכת לאוניברסיטה, שזו המקבילה הנכונה. הוא יכול לעשות את מה שהוא עושה מבחינת השירות למדינה, מבחינת השירות לעם. העם שלנו שעבר שואות, שעבר אסונות, שעבר את האינקוויזיציה, שעבר את מסע הצלב, חזר בסוף לארצו, זה בגלל המציאות הזאת שתמיד טוב, היו בה לומדי תורה. בקיצור, אתם אומרים חוק גיוס בלי סנקציות, בלי יעדים, אני צודק? אני לא, אני רוצה שיהיה סטטוס קוו. הבנתי, אני לא, אוקיי. אני לא נכנס לפרטים, זה אני, מה שאנחנו רוצה לצרף את ראשי הרשויות, אבל לפני זה אמרת שלא עקבת אחרי הוועידה. למה דווקא על חוק הגיוס שאלת? לא, אז הנה, אני אשאל אותך לדבר הבא, אני רוצה לצרף אותם. נהיה גם בעיה עם זה שאנחנו רוצים הפרדה מגדרית. קיבלתי את זה גם שם, דרך אגב. אתה רוצה לדבר גם על ההפרדה המגדרית? לא, אפשר. לא. אוקיי. אבל אני רוצה לשאול אותך משהו אחר לפני שאני מצרף אותם, כי אמרת שלא עקבת אחרי הוועידה, חבל, כי אתמול היה פה חברך, הרב גולדקנופ, שאמר, מה? מה פתאום? משבר דיור? אני לא מכיר דבר כזה, שר השיכון המיועד. גפני, לא הסברת לו שמחירי הדיור עלו ב-20% בשנה האחרונה, ב-170% מ-2008, אולי שווה להיכנס למספרים קצת. טוב, אני קודם אגיד את העובדות, ואחרי זה אני אגיד מה אמר גולדקנופ, אף על פי ש... הוא אמר שמענו. מה אתה חושב? לא שמעתם. שמענו את הכל, היינו פה. לא שמעתם. לא שמעתם. יש דרש, אתה אומר. לא דרש, בגלל שחלק גדול ממה שהוא אמר לא יצא החוצה. יצא רק שאין משבר דיור. אבל נעזוב רגע את העניין הזה. קודם כל אני אגיד את המציאות. המציאות היא שהכישלון הגדול ביותר של הממשלה הקודמת, הגדול ביותר, יותר מכל דבר אחר, זה הכישלון של יוקר המחיה ובראשו משבר הדיור. אני הייתי כמעט 10 שנים יושב ראש ועדת הכספים, הייתי בפורומים הכלכליים הגדולים, הקובעים ביותר במדינה, היו פעמים רבות עליות מחירים, לא היה דבר כזה מעולם, לא היה מעט שאני מכיר את הכנסת, וזה 34 שנים, משבר דיור כזה, שאי אפשר לתאר אותו עם עלייה של 20%, ולכן אני הצעתי את הצעה, ביקשתי מהיועצת המשפטית של הוועדה, של ועדת הכספים, להכין חוק, שכשהנגיד מעלה, או יותר נכון הוועדה המוניטרית בבנק ישראל, מעלים את הריבית, זה לא יחול על אלה שהם זכאים משרד השיכון. אתה שוב מעלה את זה? סיכמנו שזה לא ריאלי, הדבר הזה. אני לא הייתי פה. אני לא סיכמתי עם אף אחד. איך אתה... אתם נבלים מה... סליחה, אדוני. אתם נבלים מהתקשורת, אני לא. לא, אבל אתה איש כלכלה, אתה מכיר את האירוע. איך אפשר להגביל את הריבית על המשכנתאות, שהריבית במשק עולה, זה הבדל... שאלה מצוינת. נו, עזוב, אתה יודע שאי אפשר. בחיית, נו, גפני, באמת. אנחנו מכירים איזה דקה. אמנתי.
עכשיו אני הולך להגיד לך את האמת, לא מה שמבינים. אוקיי, בבקשה. אני, עם כל הכבוד, אני לא נבהל מזה שמביאים לי ברשת ב' כשאני עולה שם לשידור, מביאים לי מומחה כביכול על הנושא הזה להסביר שחוקית אי אפשר לעשות את זה. אני עשיתי את החוק של בנק ישראל, שמי שמוסמך לדון בעניין הזה של עליית הריבית ושל מטבע חוץ והכל, אני עשיתי את זה, זה ועדה מוניטרית. אגב, כשעשיתי את החוק הזה, אז היה דיון לגבי השכר של עובדי בנק ישראל, ואז הנגיד סטנלי פישר שהיה, אז אמר, יש לנו חופש מוניטרי, ולכן אי אפשר להתערב. אז אמרתי, לכם יש חופש מוניטרי, ולעובדי המוסדות להשכלה הגבוהה יש חופש אקדמי, בסוף את כל הביקורת על המשכורות יהיה רק על אברכים. אז זה בסדר, הבנתי. ולא נתתי שעובדי בנק ישראל יקבלו משכורות מבלי שיהיה עליהם פיקוח, אבל אני עשיתי את זה, שהוועדה המוניטרית היא זו שתחליט, והיא תהיה עצמאית בעניין הזה, ופוליטיקאים לא יתערבו, הם יחליטו על גובה הריבית. למה? מכיוון שזה צריך להיות מקצועי, עשיתי את החוק הזה. אני יודע שאני לא יכול להתערב בעניין הזה של קביעת גובה הריבית, אבל אני יודע כך. אני יודע שמדינת ישראל היא המדינה שמספסרת בקרקעות, שיוצרת את עליית המחירים הגבוהה הזאת, היא הספסרית הגדולה ביותר של הקרקעות של כולנו, והיא לוקחת את זה ומוציאה קרקעות ומשווקת אותם איפה שהיא רוצה, מתי שהיא רוצה, וזה בכלל לא משנה, לא מתחשבים על האזרח הפשוט, על הזוג הצעיר שזקוק ל... רגע, לא. רגע, לא, יש פה שניים ש... לא, בסדר, אבל אני חייב לסיים את הבעיה. כן. אחרי זה תגידו לי שלא. הבעיה אני מכיר, הפתרון שלך. הפתרון הוא ברשויות המקומיות, זה העניין. רגע, ואז נגיע לרב גולדקנופ. ואז יש דבר שני, בסוף הזוג הצעיר כבר קיבל קרקע, קנה קרקע, הוא משלם כסף לקבלן, מתברר שיש לו שותף לקבלת הכסף, זה משרד האוצר. שחלק גדול מהמחיר שהזוג הצעיר משלם, האוצר לוקח. ואז לא רק זה שגמרנו וכבר לקחו את זה והכל, והם עשו את החשבון, גם האישה עובדת וגם הבעל עובד, הם לקחו את העניין הזה בחשבון, פתאום מגיע נגיד בנק ישראל ומעלה את הריבית, והם צריכים לשלם משכנתאות יותר גבוהות. אמרתי שהעלאת הריבית לא תחול על זוגות צעירים או על משפחות כאלה שהם זכאים משרד השיכון, ואם יתברר שבחקיקה אי אפשר לתקן את זה, אז היועצת המשפטית של הוועדה עוד לא החזירה לך תשובה בעניין? היום היא מביאה את החוק. היום היא מביאה את החוק. אוקיי, מעניין. גולדקנופ, כי אני עובר. ואז המדינה תסבסד לאותם אנשים, זה תפקידה, היא קיבלה כסף מהזוג הצעיר הזה שהיא תחזיר לו כשעולה הריבית. משפט על גולדקנופ, חברך. מה? מה עבר עליו? אני לא הספקתי לדבר איתו. נו, באמת? לא דיברתם אתמול? לא. אוקיי. לא יודע מה, אני... לא יודע, מסע ומתן קואליציוני, יש על מה לדבר, מוזר קצת. אז גמרנו את הכל. אוקיי, מה הוא לא הבין? ואז, מה שהבנתי מהעוזרים שלו, הבנתי שהוא דיבר בהומור, והוא אמר גם פתרונות. נו, באמת. אתה יודע מה? אז הוא לא אמר בהומור, אז אני אומר ברצינות שהמשבר של הדיור... יופי, אז זה מה שרציתי לשמוע. הוא המשבר הגדול ביותר שיש לחברה הישראלית. אוקיי, בוא נצרף אתכם. אבל זה מה שהוא אמר. אוקיי. בוא נצרף את שניכם. אני מצטער שאני מוריד כותרות ממנו. לא, לא, אתה לא מוריד, הכותרת חיה ובועטת. שניכם, תודה רבה שאתם כאן, ואתם חכים, אל תיבעלו מהזמן, אני מוסיף, פשוט גפני, אני חיכיתי למפגש, כל הכבוד. אבי אלקבץ, ראש עיריית עפולה, ועופר בן אליעזר, ראש מועצת רמת ישי. אני מניח, תקנו אותי אם אני טועה, שהדבר הראשון שאתם אולי רוצים לומר ליושב ראש ועדת הכספים זה, תנו לנו ודאות כלכלית, כי בלי זה אי אפשר לעבוד. נתחיל איתך. בוקר טוב ליושב ראש ועדת כספים ולקהל. ועדה מצוינת, תודה רבה לך, היא מגיע לו הרבה תודות. ומההקשבה העמוקה כאן בדקות האלה שהיינו קהל למר גפני, אני חושב שבדיוק מזה אפשר להבין שהקשיים נמצאים בסופו של דבר אצלנו, ראשי הרשויות, וגם הפתרונות. אנחנו עדים לתנופה אדירה בעיר עפולה, הגירה חיובית בהיקף של כ4.5%, 3,000 תושבים חדשים בשנה, זה חלק מהפתרון של בעיית הדיור, אלא שגם אצלנו אנחנו רואים עלייה של כ600% בעלות הקרקע בתוך 3 שנים, שאת הכסף הזה בעצם גובה המדינה. בוא נגיד שדירה באפולה תעלה היום בערך 1.2 מיליון, מתוך הדבר הזה רבע זה קרקע, 17% זה מע"מ, ועוד מיסים כאלה ואחרים, זאת אומרת מחיר הדירה כולל בתוכו כ50% לפחות שהולכים למדינה. אז אם רוצים להוריד את המחירים, הנה בבקשה פתרון, המדינה לא תקבל שקל, המחיר של הדירה באפולה יהיה חצי. דבר שני, כשאנחנו נכנסים למסגרת של הסכמי גג, שבאים ומנסים לפרוס
את הדיירים על פני כל המדינה, אני הייתי מציע שני דברים עיקריים. אחד, זה שיסללו כבר רכבת ממטולה עד אילת, עם שתי מסילות שתעבור גם באפולה, ותוכל להסיע אנשים לכל אורך המדינה, ולא ליצור שש מסילות בין רעננה לראשון, ואצלנו באפולה תהיה מסילה אחת שנוסעת לכיוון חיפה, חיפה זה לא המטרופולין שלנו. דבר שני, כשרוצים באמת להביא אנשים, צריך ליצור מקומות תעסוקה ומקומות חינוך. אלה שני הדברים העיקריים שאני רואה אצלנו. אני יכול לספר לך שאצלי, אנחנו נלחמנו בשיניים לקבל שני בתי ספר במשך 4 שנים, כאשר נוספו בעיר 3,000 תלמידים חדשים. לשמחתי, בגני הילדים פתרו לנו את הבעיה, 45 גני ילדים, אבל בבתי ספר אנחנו בפיגור עצום. לא השכילו שרי החינוך, למעט השרה האחרונה ברגע האחרון, לתת לנו את מה שצריך, ואני נמצא היום עם 300 תלמידות מקהילת ויז'ניץ בתוך מתנס, ועם 300 תלמידות של קהילת ליטה בתוך מתנס אחר. אין לנו מתנסים. לא בנו בשכונות החדשות, לא בתי כנסת, לא מקוואות, לא בתי ספר, לא מוסדות חינוך, לא מוסדות ציבור, וככה לא בונים עיר. ומה שאנחנו מבקשים מאדוני, יושב ראש ועדת הכספים, הוא רושם בטלפון כדי לזכור. אני שמח לשמוע, שיתנו לנו את הכלים. אנחנו יודעים לנהל את העיר מצוין, יודעים להסתדר עם התקציב מעולה, אפילו שאנחנו באשכול 5, אבל כל מה שקשור לתחבורה ולחינוך ולרווחה, חייב להיות בראייה ארצית, והשתדלתי מאוד להשאיר גם לאופר, ידידי, קצת זמן לדבר. אופר בן אליעזר, תראה... רק אני יכול... כן, בטח. כן, אז אני רק רוצה דקה אחת לפני זה. אני לא רושם את מה שאבי אלקבץ אמר. הוא קיבל הודעה מהשר המיועד לשיקום. גפני, אם אני אשתמש במשל שלך, דיברתי בהומור. לא, לא, דווקא זה יכול להיות רציני, אבל אני הולך להגיד לך למה לא רשמתי, בגלל שאני בקשר עם אבי אלקבץ, הוא ראש עיר מעולה, הוא עושה את כל מה שנדרש, ואני הבטחתי לו שאם אני חוזר ליושב ראש ועדת הכספים, אני עוזר לו בבעיות שלו ובדברים שהוא מעלה, אפול העיר שמתקדמת באופן דרסטי, הוא מנהל את העיר כמו שצריך, וזה נכון מאוד. הוא דרך אגב אמר בצדק, בגלל שהוא איש חכם, את הבעיות על הדיור, בדיוק מה שאמרתי. רק הוא אמר את זה, לרדת לשטח, תראו, זה המצב. אופר, גם את האתגרים שלך, שאתה היית רוצה להציב בפני הממשלה החדשה, וגם נדמה לי, עשינו שיחה מקדימה בינינו, וצפיתי ברעיונות שלך, שאתה כל הזמן חוזר על אותו מסר שבעיניו משמעותי, על זה שראשי הרשויות המקומיות יודעים להיכנס אל הוואקום שהמדינה לפעמים מותירה. אז שוב, בוקר טוב לכולם, ובאמת יש פה ועידה מדהימה, ותודה לכל העוסקים במלאכה, ותודה לך, תודה לרב גפני שאיתנו ולידידי אבי. אני חושב שהמדינה צריכה להעמיק ולהבין שאנחנו הראשי הרשויות, זה אי היציבות בתוך החוסר יציבות, שיש חוסר יציבות פוליטית בשלטון המרכזי, כדי להניע תהליכים בכל התחומים. הוכחנו את זה כל הזמן, בכל מקום, והרב גפני יודע, אני מכיר את הרב הרבה שנים, ואתה ידעת גם להוביל את ועדת הכספים בצורה מושכלת ונכונה. ואנחנו, כמו שאמר אבי, יודעים לתת את הפתרון, רק אתם לא נותנים לנו את הכלים ואת הסמכויות כדי לעשות את זה. בקורונה זה בא לידי ביטוי בצורה, כולם ראו את זה בצורה מאוד מאוד יפה. כל רשות ניהלה את מה שקורה אצלה ברשות בצורה הסופר מקצועית נכונה ומרגיעה, ונתנה את הפתרון הנכון, כי הפתרון באפולה וברמת ישי, למרות שהן קרובות אחת לשנייה, זה לא אותו פתרון, זה אחד. הדבר השני, יציבות כלכלית, ואני יודע שאתה לא ראש הממשלה המיועד, עדיין שאתה מסתכל על משרד האוצר ואתה אומר, רגע, אני הולך עכשיו לתכנן איך אני רוצה לראות את ההתנהלות הכלכלית שלי בעיר, אבל באוצר, יהיה לי שנתיים ראש מועצה, שר אוצר ליברל, ואחרי זה יהיה לי שר אוצר שמרן, כאילו איך אני צריך להתנהל בתוך הדבר הזה? אני ראש רשות איתנה במחוז צפון, ראש רשות היחידה איתנה, תודה אבי, איתנה במחוז צפון, לא נסמך על הממשלה בכלום, אבל לא רק זה, גם בקולות הקוראים שיש, לפי מה סופרים אותי, כבוד הרב, לפי המעמד הסוציו-אקונומי של התושבים שלי. אז התושבים ברמת אישה הם תושבים מבוססים, אבל הרשות היא לא רשות חזקה, היא רשות שמנוהלת נכון. וכשאנחנו באים לכל דבר בעניין הזה, ולך יש תפקיד מכריע בדבר הזה בתוך ועדת כספים, זה לקבל החלטה שחוזקה של הרשות תימדד לא לפי המדרג הסוציו-אקונומי של תושביה, אלא באמת... אז איך?
לפי אפשר, יש מדע, ואני אגע בעוד נושא שהממשלה פחד להתכנס אליו, הוא נמדד לפי, אפשר לקחת את הרשות, לבדוק את ההכנסות שלה, את ההוצאות שלה, את הכל, אפשר למדוד את זה, כי רשות שיש לה אזור תעסוקה, הכנסותיה הרבה יותר גדלות מרשות שאין לה תעסוקה, תושב בגדול, הוא הדבר האחר, הנכס הכי חשוב של ראש רשות, אבל התושב, ההכנסה שלו מארנונה היא הוצאה, היא לא מכסה את ההוצאות עליו, אתה יודע את זה. הדבר הנוסף בתוך כל הערבוביה הזאת שאני מכניס זה מעבר למדד הסוציו-אקונומי שצריך לשנות אותו, זה הסיפור של הקולות קוראים שחוסמים רשויות מלגשת להגיש קולות קוראים ולקבל כספים. ולך יש אחריות בעניין הזה, לדעתי, כי יושב ראש ועדת הכספים המיועד, לעשות מדרג שהוא מדרג של חוזקה של הרשות. צודק, צודק לחלוטין, אני חושב שדיברנו על זה כבר כמה פעמים, יש כמה דברים, כמה פרמטרים שעיר נבחנת בה, זה בין היתר כמובן הנושא הזה של המצב הסוציו-אקונומי של התושבים, אבל גם כוחה של הרשות המקומית, שזה חלק מהעניין הזה. אני עשיתי חוק שהממשלה לא עשתה, שהייתה צריכה לעשות, זה הטבות מס ליישובים. ואני קבעתי את הפרמטרים. זה אגב היה אחד החוקים, אני הבאתי 2,400,000,000 שקל לכל היישובים שנמצאים במקום הזה שבו הם זכאים להטבות מס, אם אנחנו רוצים לחזק אותם, והעברתי זה בקריאה שנייה ושלישית. אגב, זה אחד החוקים הבודדים שכל חברי ועדת הכספים עמדו על רגליהם ומחו כפיים. המדינה הייתה, הממשלה הייתה צריכה לעשות את זה 10 שנים ולא עשתה. לא התמודדו עם הבעיה הזאת, בגלל שהיה צריך לעמוד מול ראשי רשויות. יש מקום שקיבל פחות באחוזים בהטבות המס, יש כאלה שקיבלו יותר, אבל העברתי את זה, ובסופו של דבר אנחנו צריכים להיכנס גם לעניין. אתה אמרת שאתה לא יודע עם איזה שר האוצר אתה תעבוד, עם זה שהוא ימין כלכלי. אגב, אני לא יודע מה זה ימין, ואני בוודאי לא יודע מה זה ימין כלכלי. לא אמרתי ימין כלכלי, אמרתי ליברל ושמרן. היום אנחנו לא יודעים מה זה ימין, אנחנו לא בדיוק, אבל אחד ימין כלכלי, והשני שיגיע בעוד שנתיים לפי ההסכם, הוא סוציאל דמוקרטי. אמרתי ליברל ושמרן. סוציאל דמוקרטי, ליברלי. אני מציע שתעשה, אם אתה רוצה לדעת מה לעשות, תסתכל עליי, תעשה מה שאני עושה. אני צריך גם לעבור את שני שרי האוצר האלה, ואנחנו נעשה את העבודה לטובת האזרחים. אתה תעשה את מה שטובת תושבי רמת ישי. וזה בכלל לא משנה, עם כל הכבוד, אף אחד לא יכול להכתיב לך מדיניות שלך כראש רשות שנבחרת על ידי הציבור, לדאוג לתושבים שלך, שממילא זה בכלל לא חשוב איך תיתן לזה כותרת. אני, מכיוון שאתה רוצה לדעת מה שאני, אז אני אגיד לך מה שאני. המדיניות הכלכלית שלי היא הפסוק בתורה, כי לא יחדל אביון מקרב הארץ, על כן אנוכי מצווך לאמור, פתוח תפתח את ידך לאחיך, לענייך ולאביונך בארצך. זה מה שכתוב בתורה הזה, אם אנחנו מתרגמים את זה לשפת המעשה, אנחנו מדברים שאנחנו צריכים להיות סוציאל דמוקרטים שמצביעים לליכוד. חברים, תגובות אחרונות שלכם. זה לא נכון מה שאמרתי בסוף. תיזהר, אתה מסתבך. לא, תכתוב, תכתוב, בדיחה. כותרת נוספת. כן. אוקיי, זה בהומור. אולי מילה אחרונה בנושא התחבורה, כי אצלכם למשל, כן, גם בממשלה האחרונה היו פרויקטים שהתחילו לנוע, נכון? לא, לצערי לא. ואנחנו מאוד מחכים לזה שכביש ועד יערה יהיה עם מחלפים ולא עם 12 רמזורים, ושתגיע כבר הרכבת שחוצה את המדינה לאורכה, ודווקא כל הכניסות לעיר הפולה הם כבישים דו-סיטריים, חד-מסלוליים, תבדוק את זה ותראה. אבל אני רוצה משפט אחר, כן, בבקשה, ברשותך. אני מנהל עיר עם קהילות מאוד מגוונות. יש לנו עולים מחבר העמים, עולים מבית ישראל, אתיופיה, קהילות חרדיות של ויז'ניץ, ליטא, ספרדים, לא יודעים, לומדי תורה, ותיקים וחילונים, ואפילו עולים מאוקראינה. והחוכמה היא לנהל את כולם בשוויון, לשמור על הסטטוס קוו, ואני מציע באמירה הזו לנהל שיח טיפה יותר מתון בין כולנו, ולאפשר לממשלה החדשה לקום ולתת לכולנו את הפתרונות. אם ראשי הרשויות יקבלו את הכלים, המדינה תקבל תקווה. עופר, מילה אחרונה שלך. אז אחד, אני מצרף לקריאה של אבי לשיח המכבד, המכובד, המכיל והמקרב. ובעניין התחבורה, אני חושב שבכלל בפרויקטים לאומיים, ותקן אותי מר גפני, למרות שאתה תיתן את רשות הדיבור, לא אני, זה שפרויקטים לאומיים במדינה לא מתקדמים כמעט בכלל. הרכבת שאמורה להגיע לכיוון המרכז מאזור מזרח מטולה כרמיאל דרומה ועד אילת לא מתקדם, ועוד הרבה פרויקטים ברמה לאומית שחייבים לקדם אותם.
הם לא מתקדמים בקצב הנכון, וכולנו סובלים מזה. אני רוצה להודות לכולכם, חבר הכנסת משה גפני. רק משפט אחרון לגבי הנושא הזה, שהמציאות הזאת שאין יציבות שלטונית, שאנחנו עברנו כל כך הרבה מערכות בחירות בתקופה כל כך קצרה, כל הנושא של התשתיות הלאומיות נתקז, ובין יתר הדברים שכאשר אין יציבות שלטונית, המציאות היא נוראה. אני הייתי נגד של ללכת פעם נוספת לבחירות, ופעם נוספת לבחירות, אני חשבתי שצריך להתנהג אחרת. אני לא רוצה עכשיו, אנחנו לא במערכת בחירות, אז אני לא רוצה להגיד מי אשם בזה. שהמציאות הזאת, שהיינו צריכים ללכת למערכת בחירות נוספת, הרי הייתה יכולה להיות ממשלה יציבה. לא מדברים עם מנסור עבאס, אני לא יושב בכנסת, לא עושים כל הזמן דילים עם אחמד טיבי, אי אפשר היה, נכון שאי אפשר לשבת בקואליציה ולצאת למבצע או למערכה בעזה, אבל לשבת על הדברים, על ההצבעות, אי אפשר היה לעשות את זה, היה מי שהטיל וטו, אז אם אתה שואל על תשתיות לאומיות, כשאין יציבות שלטונית, זאת התוצאה, אנחנו צריכים לסיים, נכון? כן, וזה החשיבות ברשויות המקומיות עם היציבות ברשויות. אתה לא חשבת שאתה תעבור את האוזן שלי עם האמירה האחרונה. אמרת, יש פה מישהו שהטיל וטו. כן. כלומר, היה מישהו שרצה, זה מה שאתה אומר. תראה, אני נמצא בכנסת, אני מכיר אותה על... עכשיו אתה מורח אותי. כן, נכון. הבנתי. לא, אבל זה יהיה בחוכמה. אוקיי. המציאות היא... אני יודע שלא תענה לי, אז בוא נצא. אני עונה. אוקיי, נו. אנחנו יושבים בכנסת, והמדינה, בכלל המשטר אצלנו, הערבים הם חלק מהכנסת. ואנחנו יושבים ואומרים, אתה תצביע ככה ואני אצביע ככה, עשינו את זה גם עכשיו שהיינו באופוזיציה. אם היו באים למנסור עבאס, והיו אומרים לו, אתה לא נכנס לקואליציה, אבל... אנחנו צריכים את הקולות שלך, בגלל א', ב', ג', ובזה תצביע איתנו, הייתה מוקמת ממשלה. והמציאות הזאת לא קרתה, בגלל שהיה מישהו שאמר, אם אתם עושים איתו דיל, אז אני מחוץ לדיל. אני רק רוצה לתקן טעות, ובזה אני מסיים. אני אמרתי שצריך להיות סוציאל דמוקרטי, וטעיתי, צריך להיות סוציאל דמוקרטי, ולהצביע ליהדות התורה. גפני, אבי אלקבץ ועופר בן אליעזר, תודה רבה לכם.